אסור לשמוע מוזיקה בימי ספירת העומר, אבל כאשר מדובר בסעודת מצווה, מותר לשמוע מוזיקה בימי ספירת העומר. מהי סעודת מצווה? סעודת מצווה זה סעודת בר מצווה, סעודת הכנסת ספר תורה, סעודת סיום מסכת, סעודת ברית מילה. אלה הם סעודות המצווה שמותר לשמוע מוזיקה. ישנם עוד סעודות מצווה שמותר, אבל זה הסעודות העיקריות שאנחנו יודעים שמותר לשמוע מוזיקה. והשאלה, האם מותר לשמוע מוזיקה כאשר יש סעודת בת מצווה, לא בר מצווה? מרן זצוקל בספרו יביע עומר דן האם בשמחת בת מצווה יש מצווה או לא. ילד מגיע לבר מצווה, הוא חייב במצוות, יש עליו עול מצוות, אז השמחה בו היא שמחה יתרה. מה שאין כן, אישה היא לא חייבת באותה מצוות שחייב הגבר, אז אולי הסעודה היא לא סעודת מצווה. הגאון הרב משה פיינשטיין כותב שסעודת בת מצווה יש לחוש בה אולי לסרח של בחוקותיהם לא תלכו. הוא טוען שמעולם לא היה מציאות כזאת שחגגו בת מצווה לבת. בר מצווה היה לגבר, אבל לבת, לאישה, לילדה, לא היה דבר כזה מושג שנקרא בת מצווה. ולכן הוא יוצא חוצץ נגד המנהג של עשיית בת מצווה. מרן ביביע עומר מביא כמה וכמה מקורות שגם לסעודת בת מצווה יש מקור הלכתי, ואין בזה איסור שבחוקותיהם לא תלכו, או סרח של הידמות, איסור הידמות לגויים. אבל לעניין שמיעת מוזיקה כאשר יש בת מצווה בימי ספירת העומר, בספר מעיין עומר מביא בשם הרב שאין לשמוע מוזיקה כשיש בת מצווה בספירת העומר. כך גם מעלים כמה וכמה פוסקים שאסור לשמוע מוזיקה שיש בת מצווה בימי ספירת העומר. ולכן מי שרוצה לחוג בת מצווה לבת שלו יכול לעשות זאת, לסעוד סעודה, כי אין איסור לסעוד סעודה בימי ספירת העומר, אבל לשמוע מוזיקה אין את...